שלום לכם, כאן בירושלים היום באולפני infolive.tv, השגריר לשעבר בצרפת, מר ניסים זווילי. שלום. מה שלומך? נהדר. ולידי עורך דין לואיס אליעזר דלמן, שלום לך. שלום לך. אנחנו למעשה היום ביחד בירושלים לדון בנושא שהוא לא טריוויאלי, אלא הבחירות למפלגת העבודה, בחירות גורליות לפי דעתם של פרשנים וותיקי התנועה, שרואים בהתמודדות היום הקשה, כמעט, אתה אומר, גרנדיוזית, בין אהוד ברק לעמי אילון, הבחירה לעתיד של המנהיגות של מדינת ישראל. מר ניסים זווילי, אני אתחיל איתך ברשותך. ידוע לנו שאתה היית בין הוותיקים, אחד מעמודי התווך של מפלגת העבודה, ולאחרונה בפירוש אתה אמרת, הצהרת שאתה תומך בעמי אילון. קודם כל עבור הצופים, על מי מדובר? מי הוא האיש הזה שפתאום יוצא מהשבק, מחיל הים, יוצא מהכפור ויוצא לאחים הציבוריים? אני מוכרח להגיד קודם כל שקשה לי להתרגל לרעיון שאני כבר מוותיקי מפלגת העבודה. תשמע, חשבתי, רק 40 שנה חבר, לא, אבל אנחנו מוותיקי מפלגת העבודה. ואני אגיד למה אני חושב שעמי הוא המועמד הראוי להנהיג מפלגת העבודה. נכון, ההיסטוריה שלו ידועה. הוא גדל בתוך המערכת הצבאית עד למפקד חיל הים. הוא היה חבר המטה הכללי של צה"ל. ואחרי שהוא השתחרר מהתפקיד, שמעון פרס שהיה ראש ממשלה אחרי הרצח של יצחק רבין, אנחנו זוכרים שהשב"כ היה במשבר מאוד קשה אחרי הרצח של יצחק רבין, שמעון פרס ביקש ממנו לבוא ולשקם את השב"כ. והוא לקח על עצמו את המשימה הזאת, ואני מוכרח להגיד שאני ליוויתי אותו כי הייתי חבר ועדת חוץ וביטחון של הכנסת, ליוויתי את הפעולה שלו ומאוד התחשמתי מדרך העבודה שלו. מאחר והתחושה שלי שמפלגת העבודה, תנועת העבודה, מחנה השלום צריכים איזו פעולה של החייה ושל שיקום, אני חושב שבתפקיד הזה, בתקופה הזאת, ביכולת שלו להנהיג את המפלגה לקחת הנהגת המדינה. כי אני בניגוד לרבים אחרים בחברה הישראלית סבור שבבחירות הבאות למפלגת עבודה יש סיכוי יותר מסביר לחזור לשלטון. וצריך להתייחס אל החזרה לשלטון כמשימה שמפלגת עבודה צריכה ליטול על עצמה, ואני מאמין שבתכונות האישיות הבסיסיות של האיש עמי אילון, הוא בין הבודדים שמסוגלים להחזיר את מפלגת עבודה לשלטון. אני מודה לך, מר ניסים זווילי. עכשיו איתך, מר אליעזר לואיס דלמן, אתה היום תומך באהוד ברק. אהוד ברק היה פעם ראש הממשלה של מדינת ישראל, אנחנו זוכרים אותו בעיקר בהחלטה החד צדדית לצאת מלבנון במאי 2000, גם זוכרים אותו בתחילת הנקודה השנייה, בצד אחד דמות ביטחוניסטית וביטחונית מנהיגה ראשונה, בצד שני אירועים קשים שמלווים את התקופה שלו. אז קודם כל, מבחינתך, מבחינת האנשים שתומכים למחנה שלו, ובואו נזכיר גם שהוא זכה לרוב הקולות בסבב הראשון, על מי מדובר? האם מדובר באהוד ברק שאנחנו מכירים, או אהוד ברק מתחדש, חדש, אחר? ראשית כל, מדובר על אהוד ברק לא שהשתנה, אבל אהוד ברק שלמה שבמדינה דמוקרטית, אם אתה רוצה לתפקד כפוליטיקאי, עליך לתפקד במסגרת של מפלגה פוליטית. אבל יחד עם זאת, להיות שניסים דיבר על החיה ושיקום, מפלגת עבודה משלמת עד היום את המחיר של רצח יצחק רבין. המשבר המנהיגותי של מפלגת עבודה מלווה אותנו מאז הרצח ועד היום. אבל מאז הרצח ועד היום, מפלגת עבודה עשתה כבר שני ניסויים עם אנשים שלא היה להם לא ניסיון מדיני, לא ניסיון פרלמנטרי ולא ניסיון פוליטי. הניסיון הראשון היה עם עמרם מצנע, שהתרסקנו בצורה טוטלית. הניסיון השני זה עמיר פרץ, שמבחינת ההיסטוריה של מפלגת עבודה, זאת סוגיה מאוד מאוד עדינה לצורך הדיון. מדינת ישראל נמצאת היום בצומת שאתה צריך אישיות עם ניסיון. אתה לא יכול לחזור ולהמר, מכיוון שלהמר
ואני מסכים עם ניסים שהפעם אנחנו מדברים מי יהיה אולי ראש ממשלה הבא מטעם מפלגת עבודה, אנחנו צריכים באדם שיש לו ניסיון, ניסיון מדיני, ניסיון ביטחוני וניסיון פוליטי מפלגתי. לא יכול להיות שאדם שרק בקושי נמצא שנה וחצי בכנסת, אדם שלעולם לא היה שר, אדם שלעולם לא היה סגן שר, הוא מתיימר כבר להיות ראש ממשלה. הרי אין תפקיד יותר קשה בחיים הפוליטיים, לפי תפיסתי אני, מאשר להיות ראש ממשלה של מדינת ישראל. מכיוון שהפוליטיקה הישראלית, אתה לא משחק רק בהחלטות. יש לנו היום בעיה שקוראים לה איראן. אנחנו משחקים על קיום של המדינה, ולא רק על המשחק הפוליטי. לכן בנסיבות האלה, כאשר המתחם הוא מתחם ביטחוני מדיני ממדרגה ראשונה, אנחנו לא יכולים להיאמר עם אנשים שאין להם ניסיון פוליטי. עד כאן שתי דעות חשובות שמדברות על ניסיון צבאי ביטחוני, אבל בוא נגיד את האמת, שניהם הם אנשים עם רקע ביטחוני מפואר ביותר. עכשיו בוא נוריד, נשים בצד ברשותכם החברים פה בשולחן את האלמנט הביטחוני, ובוא נראה מה מעניק כל אחד מהם בנוסף על השני, על האחר, לחברה הישראלית. אמיר ילון, אנחנו זוכרים אותו גם כן כאחד האנשים שדיבר על שלום או על יוזמות שלום מיוחדות עם שרי נושאי בי. האם הנושא הזה, שדעתי קצת ירד לאחרונה פחות בקמפיין הזה, הוא לא מין הילום שבקטר ש... מחר, אם הוא יבחר, יצא החוצה כמו איזה שפן מיעקב. אתה, אולדבי, אתה תחשב לי בטח הערה על מה שאליעזר אמר. בוודאי. שתי הערות. בוודאי. יש, משום מה, יש זיכרון לפעמים סלקטיבי, ובונים על הזיכרון הקצר. מאז ששמעון פרס הפסיד את הבחירות מול בנימין נתניהו, היו ארבעה אישים יושבי ראש מפלגת העבודה, וכולם נכשלו. ראשון אהוד ברק, שני פואד בן אליעזר, שלישי עמרם מצנע ורביעי אמיר פרץ. כולם נכשלו. הרצון של מחנה ברק להציג את התקופה שבה הוא היה ראש ממשלה, כתקופה של ניסיון כל כך מוצלח שמצדיקה את מתן האמון המחודש של חברי מפלגת עבודה באהוד ברק, אין דבר יותר מעוות מזה, משום שהתקופה אהוד ברק היה ראש ממשלה שכיהן 15 חודש. התקופה הכי קצרה בתולדות המדינה. ואחרי 15 חודש הוא הפסיד את האמון של למעלה מ-50% מאלה שתמכו בו ב-1999. תשמע, זה מחייב הסבר. איך אדם שקיבל אשראי בלתי מוגבל מהציבור הרחב, הוא ניצח את ביבי נתניהו כשהוא קיבל שני שליש מהקולות, אחרי 14 או 15 חודש הוא היה ראש ממשלה, הוא הפסיד לגמרי, לא רק את המחנה של הימין שתמך בו, אלא גם הוא ריסק את מפלגת העבודה, הוא ריסק את מחנה השלום, הוא לא הצליח לשנות כלום מסדר היום, ובסופו של דבר הוא בא ואומר, בשם הניסיון הזה, שאני ריסקתי את מפלגת העבודה, תני לי עוד פעם אמון. זה נשמע לי, אני מוכרח להגיד, זה נשגב מבינתי, בעברית יפה אומרים את זה, זה נשגב מבינתי. אבל אני רוצה לעזור לעמי הילד. סליחה, אבל אחד, אם זאת, אתה מסביר את התמיכה המתחדשת בקרב חבר נחמד. זה מצוין, בגלל שלאנשים, לדעתי, יש זיכרון קצר. בגלל שאנשים, כמו שאליעזר אמר, מרגישים שהם זקוקים לדבות ביטחונית שיכולה להחזיר להם תחושה לפחות של ביטחון, והם מוכנים לסלוח על שגיאות העבר. אבל אני רוצה דווקא לדבר על ההבדלים בין שני המועמדים, כי אני חושב שזאת הנקודה. אהוד ברק הוא אדם מאוד אינטליגנטי. באמת, הוא אדם אינטליגנטי. הבעיה שלו זו חוכמה, ובעיקר חוכמה פוליטית. אהוד ברק, בהתנהלות שלו, הוכיח שהוא לא יודע מהי דמוקרטיה אמיתית. אהוד ברק ניחן בתכונות... זה לא חמור מה שאתה אומר פה. כן, וזה נכון, זה לא אני אמרתי. אני רוצה קודם כל כדי שלא תהיה לי הבנות. ואליעזר יודע את זה, ביום שאהוד ברק נבחר ליושב ראש מפלגת עבודה, אני הייתי מזכ"ל מפלגת עבודה שביקש מאהוד ברק לחזור בהנחיה של יצחק רבין ושמעון פרס.
ואני ליוויתי אותו מהיום שהוא עזב את החיים הצבאיים ועבר למערכת הפוליטית. ומאוד חשבתי שהוא צריך להיות איש מרכזי בהנהגת מפלגת העבודה, ומאוד רציתי שהוא יהיה. עבדתי איתו 5 חודשים. ביום שהוא נבחר יושב ראש מפלגת העבודה, החזרתי לו את המפתחות, כדי שאף אחד לא יחשוב שדעתי עליו נובעת ממה שקורה עכשיו. החזרתי לו את המפתחות, אמרתי לו, אהוד, אני מברך אותך על הבחירה, אני לא מסוגל לעבוד איתך, אני עוזב, אין לי שום טענות, אני חוזר למושב, אין לי שום בעיות, שום טענות, אני לא רוצה להישאר במערכת פוליטית שאתה מנהיג. נקודה, ואמרתי לו איזה מילה, הוא הגיב, תשמע, לאהוד אין שום בעיה להגיב. הוא אומר, אני מצטער, וזהו, אחרי חצי דקה הנחתי את המפתחות והלכתי. ומה שאמרתי, כמעט מילה במילה, בשנה וחצי או שנה וכמה חודשים שהוא היה ראש ממשלה, הוכח מעל לכל צל של ספק שצדקתי. אבל מעל לכל צל של ספק. כי הבעיה היא לא האינטליגנציה. הבעיה היא שיקול הדעת, והבעיה היכולת שלו לעבוד בצוות. וכאן אני גיליתי לפחות בעמי אילון, אמרתי לביתי אותו מאז, אבל גיליתי בעמי אילון בן אדם שיודע לעבוד בצוות. שיודע להקשיב לאנשים. הוא מבחינתו מתייחס למערכת הפוליטית כמו בחיל הים. בחיל הים יש קפיטן ויש צוות. הקפיטן לבד לא יכול, הצוות בלי הקפיטן לא יכול. אז יש מי שמוביל, ועמי מתכונן להוביל. אבל מיד המהלך הראשון שהוא עשה, זה לעטוף את עצמו בצוות של אנשים שהוא רוצה ללכת איתם לכברת דרך ארוכה כמה שיותר, בתוך מפלגת עבודה. ומבחינתי, ההבדל העיקרי הזה בין בן אדם שיכול לעבוד עם צוות ולהוביל צוות, לבן אדם שמאמין שהוא ואפסו עוד, שהוא יודע הכל, שהוא לא צריך בכלל אף אחד על ידו, אליעזר מאמין שבתחום הזה הוא השתנה, הלוואי והוא צודק. אני לא מאמין שבן אדם בגיל 60 פלוס משתנה, אבל יכול להיות שהוא צודק. ולכן אני רוצה לראות את מפלגת עבודה מונהגת על ידי צוות, ואת הצוות מונהג על ידי המייל. תרשה לי ברשותך, מר אליעזר לואיז דלמן, אני מזכיר שאתה אחד בין התומכים של אהוד ברק. ניסים זיליפו אמר דבר שהוא חמור, הוא אמר, אהוד ברק לא מבין מהי דמוקרטיה. אתה יכול ככה להשאיר את זה לתגובה? כן, אני חייב קודם כל להעביר גם כמה נקודות לדברים של ניסים. א', זה נכון שאהוד ברק עבר ראיית 15 חודש, אבל הוא היחידי שניצח את ביבי, מטעם המועמדים של מפלגת העבודה, מאז רציחתו של, של, של יצחק רבין. זה נכון גם שהיה 15 חודש, אבל הוכיח מנהיגות. הוא הוציא אותנו מלבנון, בניגוד לדעה של כולם. של עצמו גם. לא של עצמו, מכיוון שברגע... אני דיברתי איתו כשהרמטכ"ל הוא התנגד לפינויים מלבנון. ניסים, אני הייתי חלק של מערכת הבחירות, הוא אמר בפירוש במערכת הבחירות, תוך שנה אני יוצא מלבנון והוא יצא. והוא אמר לך שהוא... ולא רק את זה, לא רק את זה. כשהוא היה רמטכ"ל, הוא אמר לנו כחברי כנסת, שהוא נגד, מוחלט נגד, אבל בהתנגד בצורה קשה. אז זה הגדולה שלו, אם הוא מהמעבר מאותו רמטכ"ל למעבר להיות ראש ממשלה, שינה את דתו, זה הגדולה של המעבר בין צבא לאדם אזרחי. אני מסכים. ולא רק את זה. אני מסכים איתך. לא רק את זה. החלטה הזאת לצאת בצורה שיצאנו, בלי שנפגע אדם, בלי שנערך אדם, זאת החלטה מנהיגותית ממדרגה ראשונה. ודבר שני, זה נכון שהבלון של אהוד ברק התפרק אחרי 15 חודש, אבל ניסים, ערב נסיעתו של אהוד ברק לקינג דייוויד, היינו בחלום של השלום. הרגשנו עם האצבעות שאנחנו נוגעים בשלום. אחר כך זה התפרק. זה התפרק מכיוון שאולי משהו קרה עם קלינטון, משהו קרה עם ערפאת, זיכרונו לברכה, אם הוא יכול. לפעמים, מנהיג, בא מימד ובפרמטרים של ראש ממשלה, צריך לקבל החלטות שהן לא כל כך פופולריות. אז הוא נכשל, אבל הוא לא היחידי. שנית, זה נכון מה שאמרת.
בסיבוב הראשון הייתה לו בעיה, ולא במקרה אמרתי בחלק הראשון של דבריי שהוא הבין שבחיים הדמוקרטיים אפשר לנהל את החיים הפוליטיים רק דרך מערכת מפלגתית. זה מה שאהוד ברק מבין היום. אהוד ברק הוא לא אותו אדם שבא היום לאליעזר ואומר בוא נשנה את שם המפלגה, אלא הוא מבין, הוא מתייעץ גם יחד איתי, מכיוון שהוא מבין שהחיים הפוליטיים הם פונקציה של מערכת. לכן היום הוא כן מבין את המשמעות של דמוקרטיה. אהוד ברק אחר היום? תראה, אני רוצה להגיד לך, באותה צורה שיצחק רבין בסיבוב השני היה אחר. יצחק רבין בסיבוב הראשון גם לא הבין, הוא בא מארצות הברית, היה רגיל למערכת של נשיאות, עוד יצא לו לחיות עם נשיא שקראו לו ניקסון, כן? גם הוא לא הבין את המערכת הפוליטית. רק שהוא נסע ראש ממשלה באותה סיבוב ראשון, כתוצאה ממערכת מפלגתית שעליה אנחנו היינו מאוד גאים, אני מתאר לי גם ניסים, אנחנו הוותיקים שלעולם לא עברנו למפלגה אחרת, לעולם לא רדפנו חברים שלנו, ותמיד נשארנו באותו בית. אני רוצה לחזור ברשותכם, כי הזמן פה קצת לחוץ, בכל זאת. אני ביקש לדעת, מה הם ההבדלים היום? אני רוצה לשמוע ממך, אליעזר לואיס דלמן, מה היום ההבדל בין שני אנשים ביטחוניסטים, ובוא נצא מהנקודת מבט שהביטחון קרה בחוץ, בין עמי אילון לבין יודבא, ומדוע אני כחבר מרכז, אם אחר אני חבר מרכז, אני אצביע עבור אחד מהם ולא עבור השני. לא חבר מרכז, חבר מפלגה. חבר מפלגה, סליחה. תראי, בסוגיה של, של השלום, אם זאת השאלה שלך, יש מצב מפלגה. אני פשוט מנסה להבין כן. מה מבדיל ביניהם. רגע. אחד ראש השבק, שני רמטכ"ל. כאילו, כמעט דומים. כמעט אותם אנשים. בוא, אני רוצה להגיד לך, הם דומים ולא דומים. מכיוון שאם אני צריך שר ביטחון מול רמטכ"ל, אני צריך אולי שר ביטחון שגם היה רמטכ"ל. ומה שמתרחש היום, לאור מה שקרה בממשלת ישראל, במיוחד במחרי שאנחנו קוראים מה שאמרה ציפי לבני בוועדת וינוגרד, אנחנו מבינים עד כמה חשוב הניסיון המדיני-ביטחוני בתוך ממשלת ישראל. אבל בסוגיית השלום. סוגיית השלום אפשר לבחון את ברק עוד בסיבוב הראשון. כשהוא הלך לקמפ דיוויד, הוא היה מוכן לוותר בממדים שהוא אמר בפירוש, אף ראש ממשלה לא יהיה מוכן לשלם את המחיר הזה שהוא... עד כדי כך שיש דעות שהוא היה מוכן גם לחלק את ירושלים. יש גם דעות הפוכות, שאומרות שהוא גם ניסה את ערפאת, ולמעשה ידע מראש שערפאת לא יקבל את זה, ולכן הוא הלך על פוקר. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. לפעמים אתה חייב לקבל החלטות. גם בן גוריון כשהכריז על הקמת מדינה בישראל, אולי הלך על פוקר, מכיוון שהוא היה בודד בהחלטה. זאת החלטה של מנהיג. לקחת על עצמו ניסים, אתה מסכים? החלטה, בסדר, זה זכותו, לקחת החלטה ולהגיד, אני מוכן למען השלום, לשלם מחיר שאולי אחרים לא יהיו מוכנים לשלם. אבל קחת אינתיפאדה אחר כך. מה? אבל אחר זה הייתה אינתיפאדה? אני חושב שאינתיפאדה הייתה מוכנה לפני הליכה לקמפ דיוויד. אני חושב שאם האינתיפאדה התפרצה כל כך סמוך לחזרה של אהוד ברק מקמפ דיוויד, היא הייתה מוכנה, לא היה צריך להכין אותה. ולכן כאשר השאלה היא שלך, שלך, בקשר מה ההבדלים בענייני שלום, אני חושב שדווקא אותם החלטות שקיבל אהוד ברק עוד בסיבוב הראשון, מראים שלמען השלום הוא יהיה מסוגל לשלם, יהיה מוכן לקחת על כתפיו החלטות, שאולי כל אדם אחר לא היה מסוגל. אבל הוא אמר עכשיו לפני כמה ימים, ואז אחר כך אני אעביר את הדיבור לניסים, הוא אמר, אם יש מלחמה, אני האיש שאצלכם, במדינה פה, אין לכם מלחמה. אם יש מלחמה. אבל הוא לא דיבר על שלום, הוא דיבר על מלחמה. אבל רגע אחד, היום בבוקר אנחנו גם שמענו, שמצד אחד אומרים, בוא נדבר עם סוריה, ובעת בעונה אחת,
נתכונן למלחמה. אבל מה הוא רוצה להיות? הוא רוצה להצליח כאיש של שלום? הוא איש שינהיג את המלחמה הבאה אם צריך? הוא איש של מפלגת עבודה, ומפלגת עבודה מדברת על שלום. מדבר מפלגת עבודה מאז ומתמיד, שנינו הוותיקים דיברנו על פשרה טריטוריאלית. מאז ומתמיד דיברנו שאנחנו מוכנים לשלם מחיר בעד שלום. אבל בעוד ובחנה אחד, אנחנו לא פוסט-ציונים, אנחנו לא מוכרים את המדינה הזאת. ובעת ובונה אחד, כל עוד אין לי שלום, אני גם צריך להתכונן למלחמה. ניסים. יש כל כך הרבה דברים להגיד שם, כמה זמן יש שם. תראה, קודם כל, כל השוואה בין אהוד ברק ליצחק רבין, לא ניתנת בכלל לעשייה. יצחק רבין הפסיד את הבחירות ב-77, ישב בשולחנות, בכיסאות האחוריים של הכנסת 15 שנה, חזר לתיק הביטחון, חזר להיות שר, לא עזב רגע אחד את המערך הפוליטי, ושם הוא הפשיל ל-92 והיה אחד מראשי הממשלה הטובים שאנחנו מכירים. הפשיל. זה דבר אחד. הוא הפשיל לתפקיד של ראש ממשלה. אהוד ברק הפסיד את הבחירות, הרזיר את המפתחות למפלגת עבודה, הלך לעשות כסף. מבחינתי זה שני עולמות. זה שני עולמות מכל מובן, מכל היבט, מההיבט הערכי הבסיסי, ודרך זה שהיום משיגים, אומרים, 7 שנים הוא היה בחוץ, עכשיו הוא חזר בשל. אני חושב שלא, נקודה. דבר שני. אז איך הוא חזר לדעתך? אני חושב שהוא חזר משום שהוא איש, אני אגיד לך, הוא איש סיירת מטכ"ל, באופי גם, והוא לא מוכן לקבל את ההפסד. הוא לא מסכים שישאר רשום בהיסטוריה כמי שהפסיד את הבחירות לראשות הממשלה. והוא חוזר, והוא רוצה לכבוש לעצמו חזרה. נכון, אתה מכיר אותו, אתה מדבר איתו לאחרונה. זאת תפיסה ילדותית כדי לא להשתמש במילה אינטלקטואלית יותר קשה. אז אני ילדותי. היות שאני לא דיפלומט, אז אני לא יודע איך להגיד על הדבר הזה. אני מקבל את המחמאה שאני ילדותי. לא שאתה ילדותי, שהביטוי הזה הוא ילדותי. לא, אז אני אומר לך, לדעתי זאת הסיבה היחידה. אבל אתה דובר. ותיקים אולי יגידים. לא, דרך אגב, שאם הוא יפסיד את הבחירות הקרובות, הוא יחזור לעסקים. בוא נתערב. כמה שאתה רוצה. יאללה. בסדר. בנוכחות בעידית. בסדר? התערבנו. שאם הוא יפסיד, הוא לא עוזב. בסדר? מה, יש לנו עדים. לא עוזב, ודאי שהוא לא עוזב את מפלגת העבודה. לא, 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 את החיים הפוליטיים. בסדר, נראה. כן. הוא התכונן לעוד התמודדות במפלגת העבודה. כן? הוא לא מכר נשק. הוא רק השתמש באינטליגנציה. אני אמרתי שהוא מחר נשק. לא, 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 לא. אבל הוא לא מחר נשק. הוא השתמש באינטליגנציה. אני אמרתי שהוא הלך לעשות כסף, והוא השתמש זכותו. הוא לא היחידי. אליעזר, אם אתה רוצה שנפתח את הנושא הזה, אני יכול לפתח אותו. משום שאני חושב שלעשות כסף מתואר של ראש ממשלה לשעבר ושל רמטכ"ל לשעבר של צה"ל, זה בסדר גמור. לבקש ממדינת ישראל להחזיק לו את המשרד ואת שירותי הביטחון, זה לא בסדר. זה היית צריך לבטל. זה לא, אני אמרתי את זה מזמן. זה היית צריך לבטל כשהיית חבר כנסת. אני אמרתי את זה מזמן. תראה, יש לך חבר שקוראים לו אברהם בורג, שעוד רצה להשתמש במכונית של הסוכנות היהודית. מה זה קשור אבל? כן. לא זה קשור, אני מגן. לא, מכיוון שזו... אני מגן על אברהם בורג. כן, לא, אבל זה נורמות שיצאתם. אני מגן על נורמות שאני מאמין שהן צריכות להיות נורמות של איש ציבור. כן. נקודה. עכשיו אני רוצה לעבור לנושא המדיני. תראה, אהוד ברק... לפני כן, אני רואה שיש קצת מטענים אישיים. לא, אין שום... לא אישיים. לא, לא, לא בדיכם. לא בדיכם. בינינו אין אישיים. לא, לא בדיכם. אומנם הקשורים למעמדים. דרך אגב, תדע, אנחנו לפני כמה שנים, 25 שנה, 30 שנה, היינו בין היונים הראשונות של מפלגת העבודה. כן. שכל מפלגת העבודה הייתה ניצית לספח את השטחים, לפתח את זה, שנינו היינו באותו מחנה, והיינו מיעוט של פחות מ-10% במפלגת העבודה. לקח 20 שנה כדי לשכנע את המפלגה הזאת לחזור לאיזושהי שפיות, ואנחנו משלמים את המחיר היום. אבל טוב, זה בגלל זה שתדע שאין שום דבר אישי. לא, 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 שום דבר. לכן אני בא ואומר, תראה, בנושא של השלום יש הבדל, לדעתי יש הבדל. קודם כל, צריך לדעת שכשאהוד ברק נבחר להיות ראש ממשלה, ערפאת חיכה לטלפון ממנו. חיכה לפגישה. אהוד ברק החליט בהחלטה אסטרטגית, שהוכיח את עצמה אחר כך כלא נכונה, להעדיף את המסלול הסורי. והוא הלך במסלול הסורי עם ארצות הברית,
ולא דיבר עם ערפאת ולא פגש את ערפאת חודשים על חודשים. שנה שלמה המסלול והדיאלוג עם הפלסטיני יובש, יובש, בגלל שאהוד ברק חשב שאם הוא יגיע קודם להסכם עם סוריה, הפלסטינים אחר כך יורידו את המחיר והצטרפו, לא תהיה להם שום ברירה אחרת. כשהוא הגיע להסכם עם סוריה, והיה הסכם, ברגע האחרון הוא נסוג בגלל שהוא חשב שלא יהיה לו גיבוי מדעת הקהל. בסדר, זה שיקול פוליטי שאני לא מתווכח עליו. כשהוא חזר לערפאת, ערפאת כבר לא רצה לדבר איתו. ערפאת התנגד לקמפ דיוויד. ארצות הברית הכריחו את ערפאת לבוא לקמפ דיוויד. הם אמרו לברק, תשמע, התהליך הזה לא בשל. אתה לא עשיתם שום עבודת הכנה. הפלסטינים לא מוכנים. זה הולך לכישלון. ברק אמר, אני רוצה ללכת. יש לי מה להציע, אני רוצה ללכת. כשאתה בא לטיפוס כמו ערפאת, ועם החיוב ועם השאלה שיש בו, אתה במשך שנה שלמה, אתה לא סופר אותו בכלל. וככה הוא הרגיש, כי אני פגשתי אותו, אישית. הוא אומר, ניסים, אתם מטורפים? חיכיתי לברק כמו שחיכיתי לאלוהים, כדי אחרי ביבי נתניהו להתחיל להתקדם בתהליך, הוא לא בכלל לא מתייחס אליי. אז הוא חשב שהוא יבוא לקמפ דיוויד, ויפגוש שם את ערפאת, וערפאת יגיד לו, אהלן וסהלן, לא רק זה שהוא דחף אותו דרך הדלת, אבל זה סיפור אחר. הוא חשב שבאמת ערפאת מחכה רק לו, ולכן, כמו שאתה שאלת, אהוד ברק רצה להוכיח שאין פרטנר, והוא הצליח. הוא שכנע את דעת הקהל בארץ שאין פרטנר, וזה מה שריסק את מפלגת עבודה, וזה מה שריסק את מחנה השלום, וזה מה שמקשה עד עכשיו לחזור לתהליך מדיני כלשהו עם הפלסטינים, כי רוב הציבור בארץ משוכנע שאין עם מי לדבר. איילון הלך בדיוק בכיוון ההפוך. הוא חבר לצערי נוסייבה, והכיל מסמך שהוא לא גאוני, והוא לא מהות הכל, אבל הוא הכיל מסמך שבהם בעצם מגשרים על המחלוקות. דרך אגב. וגם היום דרך אגב. אתה דרך אגב מדבר איתו, אני מעריך לעתים בתקופות. עמי איילון נשאר עם הכיוון של שרי נוסייבת? לגמרי. לגמרי. הוא חושב שהמסמך הזה, זה העקרונות הבסיסיים שיאפשרו הסדר כלשהו. נגד אותה שיבה. לכמה מילים? שמה? הוא אומר, אין זכות שיבה, סרי נוסייבה חתם על מסמך שאין זכות שיבה, לא מדברים בכלל על נושא זכות השיבה. חדרה לגבולות ב-67 עם גבולות, עם תיקוני גבול הדדיים, והנושא השלישי, ירושלים, מתחלקת פחות או יותר לפי תוכנית קלינטון. אלה שלושת הנושאים היחידים, כל השאר בכלל, הם לא נכנסו. אלה הדברים המהותיים בסכסור בינינו לבין הפלסטינים. ולכן גם, עמי איילון, אחד מהדברים הראשוניים שהוא יעשה כשהוא יבחר יושב ראש מפלגת העבודה, ואם הוא ייכנס למסע ומתן קואליציוני מחודש עם ראש הממשלה, התנאי הבסיסי זה חזרה למסלול המדיני. אי אפשר להסתפק במהלכים הצבאיים בלבד. אי אפשר רק בעזרת כוח לנסות לפתור את הסכסוך הזה. חייבים לחזור למסלול המדיני. והמסלול המדיני ניתן לחזור על בסיס העקרונות האלה, אם לראש הממשלה יש עקרונות נוספים, עקרונות נוספים, אם לציפי לבני יש רעיונות נוספים, הכל, אבל חייבים לפתוח מחדש את ההידברות המדינית, כי רק המסלול הצבאי לא פותר בעיות. הסוגיה לפני האחרונה ברשותכם, עמיר פרץ. עמיר פרץ הגיע מקום שלישי בבחירות בסבב הראשון, תומך היום מובן בעמי איילון, אהוד ברק מחפש את הקולות של המגזר הערבי, ככה אנחנו שומעים. האם עמיר פרץ, לדעת שניכם, הוא האיש, הוא הגורם שאיתו ייבחר או לא ייבחר מועמד הבא של ראש מפלגת העבודה? אליעזר. לדעתי, אני סומך על האינטליגנציה ועל שיקול הדעת של חברי מפלגת העבודה, שבשעת הצבעה ידעו להיות מספיק עצמאים כדי להחליט עם מי הם רוצים ללכת. נראה לי שההצגה של אתמול עם הצהרה של מחנה, הדבר הזה לא יעמוד במתחם. אתם ניסיתם לדבר עם עמיר פרץ?
תראה, אני לא יושב בתל אביב, אז אל תשאל אותי. אבל אתה קרוב לאהוד ברק? כן, אבל אני מבין שהיום לפחות פואד ברדיו נתן תפיסה למה לא הלכנו לאמיר פרץ, מכיוון שאני מבין שידוע את התשובה מראש, ולא היה טעם לדבר איתו. זה אכזבה? זה הפתעה בוכן? לא, לא, בשבילי זה לא הפתעה, אני לא רציתי. אם היו שואלים, אם אתה היה שואל אותי אם ללכת לאמיר, הייתי אומר לו לא. מכיוון שאני נלחמתי בסיבוב הראשון, כדי שלא יהיה סיבוב שני, מכיוון שהייתי משוכנע שסיבוב שני זאת קומבינה. זה הרי, זה הסדר. זה לא, ולא יהיה הביטוי אמיתי. לכן נלחמתי ועשיתי את הכל, לפחות בירושלים, שתהיה הכרעה בסיבוב הראשון. אבל נכשלתם. נכשלתו, בנושא הזה נכשלתו. ועכשיו אנחנו, לפי דתי, כן, השילוב הזה בין עמי הילון ובין אמיר פרץ, זאת קומבינה פוליטית. ולא מובן המילון. ניסים זירי, קומבינה פוליטית? אני בטוח שאם היה הפוך, לא היה קוראים לזה קומבינה. אבל זה לא חשוב, תשמע. אצלי היה תמיד, אתה מכיר אותי מספיק. אני לא מדבר עליך, אבל אתה לא מנהיג את מחנה ברק, עם כל הכבוד, כמו שאני לא מנהיג את מחנה איילון. טוב. לא היה איש אחד בסביבה של ברק, של אמיר פרס, שאנשי ברק לא פנו אליו ערב הבחירות בסיבוב הראשון. לא היה איש אחד, לא לאמיר אישית, לא היה, ולא ברק, לא היה אדם אחד, יולי תמיר, רלה מג'אדלה, יורם מרציאנו, אפרים סנה, אנשי ברק פנו אליהם לפני הסיבוב הראשון ואמרו להם, רבותיי, אם יהיה סיבוב שני, תחבורו אלינו. תחבורו, זה לא רציני. אז עכשיו, זה למחנה ברק, זה מותר. זה לא קומבינה. זה חז וחלילה, זה פנייה מכובדת. זה, מה זה מערך פוליטי מדהים. עכשיו, וזה ידענו דרך אגב. הם באו וסיפרו לנו. ואני הייתי בין אלה שאמרתי לעמי אילון, אדוני יקר, מפלגת עבודה, בלי ייצוג, בלי מרכיב שמייצג אמיר פרק, על המי ועל המה, מפלגת עבודה חסרה מרכיב מרכזי בהווייתה כמפלגה. אני, לא רק שאני לא חושב שזו קומבינה, אני חושב שאם עמי אילון לא היה מצליח ליצור את השותפות הפוליטית הזאת, ולא היה מצליח לאחד את כל מרכיבי מפלגת עבודה תחת הנהגתו, הוא היה עושה את הפשע, הוא היה מחזיר את מפלגת עבודה לתקופה של, של היהירות שלה, של ההתנסות, אנחנו ועשינו עוד, לאטימות החברתית שלה. הברית הזאת, זה לא אכפת לי שאני חושב את זה קומבינה, כי אני יודע שנוח להם להציג את זה במערכת הפוליטית לקחת הסיבוב השני. מה שאותי מעניין, שהברית הזאת תעבוד. אני רוצה לראות מפלגת עבודה שבה אמיר פרץ, למרות השגיאות הפוליטיות, למרות המשגים הקשים שהוא עשה, הוא חלק מהנהגתה. הקרב קשה כנראה לקראתנו, אני רוצה להיות לשניכם על המפגש הזה המעניין וגם טיפה סוער, אבל אולי לאחרונה, אולי מילה אחת. במידה ואו אהוד ברק או אמיר ילון יבחרו לרשות המפלגת עבודה, האם אחד מהם יקרא לשמעון פרץ לחזור הביתה? לבית הנשיאות. אני לא יודע. איזה עזר? אני לא, אני מוכרח להגיד שאני לא יודע. אני, לגבי שמעון פרץ, היות שמועמד לנשיא המדינה, לא רוצה להתבטא. אני לא יודע. אני חושב ש... דיברת עליו השבוע, שמעתי אותך ברדיו. לא, כן, אבל אני דיברתי עליו, אבל אני חושב ששמעון, כשהוא עזב את מפלגת עבודה, זה בגלל שהוא הרגיש שהוא כבר לא הבית. לא תהיה הבעיה שלו, הוא ככה הוא מביא. איזה דמות כזה, אבל, אני, קודם כל אני מאחל לו שהוא יהיה נשיא. אם הוא יהיה נשיא, אין לו בית פוליטי, הוא הנשיא של כל עם ישראל. אם הוא לא יהיה נשיא, אז נחשוב על זה. אני מודה לשניכם, תודה רבה. ונחכה ונראה בסביב הבא, מי באמת יבחר. תודה רבה, ניסים זיני, תודה רבה. קוריס דלמן על המפגש המאוד מעניין הזה, תודה רבה.